טל מרדכי. מה נשמע? אפי טל מרדכי. נפלא, תודה. היום אנחנו הולכים לדבר על תשישות, כן. ואת רוצה לחדד על מה אנחנו הולכים לדבר היום? על הקשר בין תשישות לצרכנות למינימליזם. אוקיי. כן. אז קודם כל אני אשאל אותך ככה, שאלה ראשונה. איפה אנחנו פוגשים את התשישות? אוקיי, זאת בדיוק הבעיה שאנחנו לא פוגשים אותה, עם מצב קבוע. הלוואי שהייתי יכולה להגיד שרק אצל הדור שלנו, אבל אני רואה את זה אצל בני נוער בצורה מטורפת. אצל בני נוער את רואה תשישות, אבל זה תשישות אמיתית? זה כבר מהגיל הזה, זה כבר מהגיל... כן, וואו. אוקיי, מה שקרה, לדעתי, בשנים האחרונות, נגיד, לא יודעת להגיד בדיוק מה הטווח של השנים, בוא נגיד, תקופת המצאת הסמארטפון. 2007 כזה. כן. אני החליט שזה מאז, יכול להיות, מן הסתם זה לא... שם היה איזה כזה של האנושות. התחיל עידן הצפת המידע. לא ראינו את זה בה. התודעה שלנו שהיו לה הרבה רגעים אפורים. משעממים, שקטים. אינטימיים. לכל אחד היה עולם פנימי, המחשבות היו אינדיבידואליות, היו רגעי בהייה, היה כלום, היה סתם. היה מקורי. כל זה אין. מרגע שיש פייסבוק, וואטסאפ, כל הדבר הזה שהתחיל, לא יודעת אם בדיוק וואטסאפ, אבל פייסבוק, הדבר הזה שהתחיל מלהסתובב עם מחשב בתוך היד, שכל הזמן שולח לך הודעות. לא ציפינו שהעולם יהפוך להיות מכזה לכזה. כן, להסתכל פתאום על מסך במקום אחד על השני. והתחיל עידן של הצפת מידע, שרק הלך ונהיה יותר ויותר עוצמתי. התודעה שלנו כאנושות התפתחה לאורך מיליוני שנים, נבנתה על קצב מסוים. היא לא נבנתה על הקצב שיש היום. זה כאילו לקחו את ה-BPM של האנושות והעלו אותו בבת אחת. אנחנו לא בנויים למהירות הזאת, ועם זאת יש ממש הטינאג'רים שיש היום, נולדו ישר לתוך המציאות הזאת, הם לא יודעים שהיה עולם אחר. אז התשישות היא ההצפה של המידע? לא. או איך מה המידע, איך הוא משנה אותנו פסיכולוגית מבפנים, והסטרס שהוא מביא לנו, מה בדיוק הוא אז הלוואי שיכולתי לשים את כל האשמה רק על הצפת מידע. כי הצפת מידע חלק מהתשישות. מה שקרה זה שהעולם נהיה נורא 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 מהיר באנרגיה שלו. אנשים נהיו יותר נוירוטיים, כי שוב, אנחנו לא בנויים לכזאת כמות של מידע, ואין זמן לנוח. הרגעי בהייה הקטנים האלה שהיו לנו ביום-יום, היו המנוחה של המוח שלנו, ולרוב האנשים אין את זה. לרוב האנשים אין שנייה בלי מסך. ולא רק זה, שאתה שנייה אחת בלי מסך, אתה נכנס כאילו... זאת אומרת, אתה נכנס לפייסבוק, בהפסקה שלך, ברגע שאתה אמור לנוח. כן. ואז מה אתה רואה? את כל העשייה של כולם. ואז אתה שואל את עצמך, מה אני עושה? כי כולם עושים בזמן שאני נח. וזה אחר כך... זה חלק ב'. זאת אומרת, גם המנוחה שלך היא לא מנוחה אמיתית, אלא גם היא אשמה מאוד גדולה. יפה. אז מה שקורה זה שכשבן אדם תקרא לזה נח עם המסך, במקום שהתודעה תעשה ותנוח, בדרך כלל אנשים נכנסים למדיה. בדרך כלל? אני רוצה לשאול רגע את המאזינים שנייה, אוקיי? כמה מכם לוקחים את הפלאפון לשירותים? בדיוק. כמה הזוי זה? לוחצים על כפתור למעלית ומוציאים את הטלפון. אין שנייה ביום שהיא לא מלאה בטלפון. וברגעים האלה, מה שאנחנו מקבלים, המסר שאנחנו מקבלים בדרך כלל מהפיד שלנו, אני מדברת בלשון רבים, אני מודה שאני היום, וזה חשוב לי להגיד את זה לא כדי להראות שאני איזה גאון, אלא אין לי את האפליקציות האלה יותר בטלפון. אני רק אומר את זה כדי שאנשים ידעו שזה אפשרי. אני כן רשומה בפייסבוק, אינסטגרם,
אין לי את זה בטלפון, ואני לא צופה בהם בשגרה שלי. נדבר על זה אחר כך. מצד אחד, אבל את גם, את יודעת, לפעמים את לא מחוברת לכל דבר שקורה. נכון. זאת אומרת, את גם קצת לפעמים חייזר בעולם. נכון, יש לזה מחיר. אוקיי. נדבר על זה אחרי זה. אבל העניין הוא כזה. אז אנשים בהפסקות שלהם, נקרא לזה הפסקות, ברגעי בהייה שלהם, מסתכלים בפיד והם מקבלים רושם שכולם עושים, כולם מצליחים וכולם נפלא להם יותר מהם, והם מתמלאים בתחושה שהם אמורים לעשות יותר. כלומר, מה שהם עושים לא מספיק. דיברנו על זה בפרק הראשון של הפודקאסט, עניין הלא מספיק, לא מרוצה, אני לא מספיק, שום דבר אף פעם לא מספיק. זה מפלצת שנמצאת לנו בתודעה, והיא גורמת לבן אדם, לא רק מזה שהוא מוצף מידע, הוא מוטש מהצפת המידע, גם הוא יעמיס על עצמו עבודת יתר ביום יום שהוא כן פעיל, כי הוא מרגיש כל הזמן שהוא מפספס, שהוא מפסיד, שהוא לא מספיק. הוא גם יעמיס על עצמו יותר מדי בילויים, או יותר מדי חוויות, רק כי הוא מרגיש שהוא אמור. לגמרי. יום שבת הפך להיות כבר עומס, כי איך השבת שלי נראית, ולאן נסעתי, ואיפה טיילתי, ואם הצטלמתי, ואם נסעתי לחול, כאילו הכל הפך להיות מתיש. ועבודה, אני לא יודעת מה קרה, קשה לי לנתח מה קרה בה, נגיד 20 שנה האחרונות. אני זוכרת שההורים שלנו, חלקם ישנו בין 2-4, זה עוד לא כולם היה, אבל זה עוד לא, זה דבר שכן נשמע עליו. אנשים עובדים היו שנים בין 2-4. בדור אחד אחורה זה היה ממש כולם. היום איזה 2 ואיזה 4 ואיזה 6 ואיזה 7, זאת אומרת, אנשים יוצאים לפני שהאור עולה וחוזרים, יוצאים בחושך, חוזרים בחושך, וזה מצחיק, כי אנחנו נגיד בישראל מדינה מלאת שמש, ולכולם פה חסר ויטמין D. זוג הורים. פעם זה היה רק הורה אחד. אז אני בכלל עוד לא מדברת על זה, שזה כבר זוג הורים. שאולי בדור שלנו האימהות נגיד היו קצת, כן עבדו, זה היה מין מהפכה כזאת של פמיניזם, אבל היו חוזרות מוקדם. היום אף אחד לא יכולה לחזור מוקדם. כן. היום אנשים ממש מפרנסות, זאת אומרת, אם אישה לא תעבוד, הבית יקרוס, אז היה כזה חצי-חצי, כאילו, היו הרבה שעבדו בשביל הכיף, זה לא ממש היה שהאימהות היו מפרנסות. חלקם כן, וחלקם לא. והיום זה ממש שני בני זוג עובדים ולא סוגרים את החודש. כי הסטנדרט למה זה החודש נהיה כל כך גבוה. שוב, כי שום דבר לא מספיק. אז כמה אנחנו רחוקים בין 2-4 הזה? אנחנו לא יודעים בכלל מה זה 2. מי בכלל בחוץ בין 2-4, גם אולי מחוץ למשרד לאכול איזה משהו. הילדים לא מחוץ בין 2-4. הילדים בבתים בכלל הילדים חוזרים מבית ספר גם נורא מאוחר. אבל נגיד, אמרתי על הבני נוער, משהו גם הדור עכשיו של הבני נוער, הם עברו גם קורונה, וגם עכשיו מלחמה, ובלגן עם המערכת חינוך, ועומס מטורף על כל הי' י' א' י' ב', והם בקריסה מטורפת. זאת אומרת, תלמידות שלי מספרות לי שהן ב-11:30 בלילה רק מסיימות לעשות שיעורי בית, ואז יכולות ללכת לישון, שהן צריכות לקום ב-6 בבוקר. או 7 שעות ביום שבועות על מתמטיקה. אני לא זוכרת שהיה דבר כזה. אני למדתי, חברות שלי היו החננות, אני לא הייתי חננה. לא זכור לי שלמדנו באינטנסיביות כזאת, לא זכור לי שהייתה כזאת כמות של מבחנים, לא זכור לי הישגיות מטורפת כזאת. משהו התחרפן. עכשיו, מה העניין עם התשישות הזאת? לא רק שהיא תוצר של חברה שנהייתה יותר מדי צרכנית, אני אומרת צרכנית כי סמארטפון הוא מוצר צריכה, ורוב הדברים שאנחנו רואים בפיד, בלי שאנחנו יודעים, כל הצרכנות גם עוברת דרך הסמארטפון. אנחנו רואים המון פרסומות שאנחנו לא יודעים שהן פרסומות. גם העניין של הרדיפה אחרי ציונים, בעצם זה רדיפה בסוף אחרי כסף, כי הציונים בסוף אמורים להביא עבודה שתביא כסף, זה כל הרעיון שלהם. אין שום סיבה אחרת לדרג ילדים במספרים. אבל מעבר לכל זה, אז גם התוצאה של התשישות הזאת היא שהנפש כל כך במינוס, הנפש במינוס, אנרגטי, שהיא חייבת משהו. וכאן יש לנו בעיה. כי המשהו הזה לא יכול להיות משהו טוב. כי אין זמן למשהו טוב. משהו טוב זה לצאת לאיזה טיול בטבע כזה, כיפי פשוט, פיקניק לאיזה יום, בלי טלפון. אין זמן לכזה דבר. אז זה רכישה אימפולסיבית אונליין של גאדג'ט מטומטם שמגיע והוא שבור מאמזון. כל יום. זאת אומרת, התשישות ממש משפיעה
באופן ישיר על האופן שבו אנחנו צורכים. כן, כי אין ויסות רגשי יותר. יש אימפולסיביות, יש היסטריה, ויש צורך בדברים מאוד מאוד גדולים כדי לפצות. עכשיו, אני נחמדה כשאני אומרת גאדג'ט, כי זה גאדג'ט, אבל זה גם סמים, זה גם אלכוהול, זה התמכרויות לסיגריות, זה יכול להיות גם התמכרות לבגדים, לקנות בגדים, זה יכול להיות התמכרות לספורט, אבל זה גם יכול... זאת אומרת שהתשישות מביאה אנשים למצב שהם צריכים פיצוי, במקום לטפל בצורך שלהם, הם פשוט עוברים להתמכרויות. אז יש להם תחושה של פיצוי? ובגלל זה הם בתוך לופ וממשיכים את זה? או שזה... זהו, יש... או שזה מבאס? יש rush, אבל הוא לא יכול לתת מענה לצורך. כי הצורך הוא בפחות. ופחות זה לא סבבה בחברה שאנחנו חיים בה, רק יותר. ואז מה שקורה, זה שהתשישות גם הפכה להיות מעין סמל סטטוס. אוקיי, מה זה אומר? כי בגלל שאנחנו בחברה של יותר, אז זה מי יותר עייף. יש את זה הרבה. כן, מי יותר עייף. אנשים מאוד אוהבים לעשות את התחרות הזאת עם ילדים. קשה לך 2 ילדים, כאילו, הרי לא יש 4. זה תחרות, הרי מי יותר עייף. למה אנשים עושים את זה? כי אני יכול לחשוב על כמה סיבות. בגלל ששום דבר לא מספיק, בן אדם מרגיש חסר ערך, והוא מאוד מאוד עייף. הדבר הכי שיש לו זה שהוא עייף, כי אם הוא עייף, אז הוא מרגיש שהוא עשה הרבה, וכמו שאמרתי בפרק הקודם, הרבה זה משהו. זאת הצדקה. זה משהו שאפשר לכמת. גם עייפות, אם יש ממנה הרבה, זה כמות. לא רק זה, זה גם הכמות, וגם עצם זה שכשאתה חי בחברה שכל הזמן מנסה לדחוף אותך לעשות יותר, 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 אז אתה צריך איזה משהו מנגד, אוקיי? שתוכל לטעון איתו, ולהגיד, אין, חייב, אני גמור, אני תשוש, זהו, אני חייב עכשיו להפסיק. כן, שהגיע סטופ, אחרת... בדיוק. אז אתה לא תעצור בשלב שאתה מרגיש טוב, את היום שלך, אתה תעצור בשלב שאתה כבר לא מדבר, לא עומד על הרגליים יותר. ואם אתה לא עייף, אתה תרגיש ייסורי מצפון. וואו, שזה בעצם הנרטיב הזה הוא מטורף, כי בעצם עצם זה שאתה מגיע למצב שאתה הורס את עצמך, אתה הורג את עצמך, זה סימן העיקר של ההצלחה עכשיו. כן, של חיים נורמליים תקינים, ושאתה בן אדם שעושה טוב והרבה. ואני זוכרת שאני... אני פשוט שמעתי את זה הרבה על הורות, ואנחנו הגענו להורות בגיל מאוחר, יש לנו תינוק עכשיו, בן 3 חודשים, וכל כך הרבה הייתי שומעת מחברות כמה הן עייפות וגמורות, ועייפות וגמורות, ואימהות ועייפות, עכשיו זה מעייף, אני לא כאילו. אבל אני זוכרת שכשנכנסתי לאימהות, הרגשתי שאני לא מספיק עייפה, ואני צריכה להיות יותר עייפה. והייתי לוקחת אותו... מה, הרגשת שאת לא מקריבה מספיק פתאום? כאילו, מה לא בסדר? כי אני הרגשתי די בסדר. ואז אמרתי, זה לא סבבה. למה אני בסדר? ילדתי לא מזמן ואני בסדר. יש הרבה דברים לעשות, אבל אני מרגישה בסדר. וראיתי איך אני דוחפת את עצמי עוד ועוד ועוד לקצה. אז אם זה לחזור לעבוד ממש מוקדם, או אם זה פשוט סתם פיזית, לקחת אותו במנסה לטיול... טרק מטורף בעלייה, מטורפת, שנשרפים לי השרירים, אבל הנה, עכשיו אני עייפה. אז הכל טוב, כאילו הייתי עייפה, אז מה לא בסדר? כאילו, ותפסתי את עצמי עושה את זה, ואז הבנתי שזה נורא נורא טיפשי. כי עייפות הוא מצב שבו צריך ללכת לישון. הוא לא מצב לשאוף אליו. אני חושב שגם ברגע שאדם משתף בכמה שהוא תשוש, הוא מחפש אמפתיה. הוא מחפש אולי... דברים מהסוג הזה. אני חושבת שהוא מחפש הערכה. הכרה. הערכה והכרה. לא אמפתיה. אני זוכרת שאני הייתי מנהלת את השיחות האלה, וחברות שלי אומרות לי, וואי, אני תשושה, והייתי אומרת, וואי, זה בסה וזה, והרגשתי, זה לא התגובה שהן רוצות. הן רוצות כזה, וואי, זה אלופה, וואו. כי היא לא תגיד, עשיתי עבודה טובה עם הילדה שלי היום. כי זה לא מגניב להגיד, שזה נורא נורא מצחיק, אם אנחנו חוזרים עוד פעם למפלצת, המיינדפאק. מצד אחד את אמורה
להראות כמה את טובה בהכל, מצד שני אסור לך להגיד את זה במפורש. מעניין. אז מה תעשי? את לא יכולה להגיד, וואי, עשיתי עבודה מדהימה עם הבת שלי, היום ניהלתי את השיחה, ואיזה יופי, והוצאתי אותה מאיזה תסכול שהיה... לא, את לא יכולה להגיד את זה. זה לא מגניב. שלא יפתחו עלייך עין. כן? מצד שני, את אמורה להיות אימא אלופה. אז מה את יכולה להגיד? אני עייפה. עכשיו, מה זה מפלצת המיינדפאק? נתעכב על זה שנייה, כי אנחנו נדבר על זה הרבה. זה הדאבל סטנדרט שיש לנו בכל אלמנט בחיים, שנועד להטריף לנו את השכל. למשל, מה שאמרתי עכשיו, את אמורה להיות אימא אלופה, אבל אסור לך לדבר על זה. כן? אתה אמור להיות קרייריסט, אבל למה אתה מזניח את הבית? אתה מבין? אתה אמור להרוויח הרבה כסף, אבל מה אתה רודף אחרי כסף? מה, אתה שטחי? ותכף שום דבר שתעשה הוא לא בסדר. בזבזת יותר מדי, אתה בזבזן. אתה שומר את הכסף שלך וחוסך, אתה קמצן. אבל התשישות היא אוניברסלית, היא תופסת על הכל. בגלל זה הוא גם מאוד שכיח. מעניין, שם לא מצאתי דאבל סטנדרט, כנראה ששם הוא התחמק, ובגלל זה התשישות הפכה להיות האלמנט הזה. וצריך להבין שאין מה להתהדר בתשישויות. הן לא אומרות כלום. אתה יכול לעשות המון להיות עייף, וזה לא... אנשים מזוהים יש אנשים שהזהות שלהם זה שהם תשושים, והם טרודים כל הזמן, ויושב עליהם תמיד הרבה. זה הזהות שלהם. נכון, וגם זה מעורר המון כאילו הרחץ כזה. כן, וואי, העבודה הורגת אותי, הבוס הורג אותי, הילדים הורגים אותי, האלה משגעים אותי. כי זה מראה כמה אתה חיוני, זה מראה כמה אתה מקריב, זה מראה כמה אתה... בעשייה, וכמה אתה קרייריסט, כל הדברים שאמר, זאת אומרת, זה הזהות שלהם. נכון, וגם לא יפתחו, במרכאות אני אקרא לזה, לא יפתחו עליך עין, כאילו, אם מה שלומך מדהים בעבודה, נפלא עם הילדים, נעים לי בבית, יחסו, אנשים יחסו. זה מכעיס. זה מכעיס לראות מישהו נינוח ולא עייף. זה מכעיס, לפחות בדור שלנו, זו ההרגשה שלי, אם מגיע בן אדם לסיטואציה והוא לא מצהיר שהוא גמור ותשוש, הוא מעצבן. הוא מעצבן. ואז אנשים ישאלו את עצמם למה הוא לא תשוש והם ימציאו. זה כי הוא תחון בכסף, מה? או, אין לו ילדים, אז בסדר. כאילו, הם לא יכולים להכיל את זה שיש מישהו שהוא פשוט מוצא איזה בלנס, כי אז הם לא בסדר. אבל יש, אני אגיד לך משהו, זה לא קורה מתוך חלל ריק, אנחנו חיים באיזשהו עולם, שיש מי שעובד מאוד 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 קשה, בלעשות מניפולציות, ולגרום לך להרגיש, שאתה לא באספקט טוב, ושאתה חייב להמשיך, ושאתה חייב להמשיך לעשות, ואנחנו, את יודעת, חיים בחברה מאוד מאוד תחרותית. נכון. ותחרות, את יודעת, אין לזה סוף. אז אנחנו חיים בעולם כאילו שאולי באמת נכפה עלינו. יש מישהו בוא נגיד ככה, מהמשאב הזה, שנקרא תשישות, יש מישהו שעושה על זה הרבה. מה זה מישהו? זה מערכות שמגלגלות בדיוק. מיליארדים על מיליארדים. ויש להם כוח מאוד מאוד חזק. יש להם סיבה. בטח. אני חושבת, קודם כל בצרכנות, אני חושבת שאם אנשים היו אורח חיים מאוזן, הצרכנות העודפת שיש היום לא הייתה קיימת בכלל. לא כל ההתמכרויות לאלי אקספרס, קניות אונליין באינטרנט, כל הדברים האלה. לא קניונים עמוסים באנשים, לא סיגריות. אני חושבת שפשוט לאנשים לא היה את הצורך. ובוא נגיע לעצוב יותר, לא תרופות בכמויות שאנשים לוקחים, ושירותי רפואה שצורכים אותם בלי סוף, וגם מה שקורה זה העולם של הרפואה, נקרא לזה אלטרנטיבית, בעיניי הרפואה המיינסטרימית, פתאום תפסה תאוצה מטורפת, כי אנשים חייבים איזון, אז יש דיקור ויש יוגה, המון אנשים מרוויחים מזה שאנשים תשושים. עכשיו, השאלה שבאמת צריך לשאול, כי אמרתי איך יוצאים מזה, הרי הפודקאסט הזה הוא לא רק לציין איפה הבעיות, הוא באמת להתחיל לשתול שאלות שיביאו אולי לפתרונות. האם אנחנו באמת צריכים להביא את עצמנו לקצה? כי זה קצת נדמה
שאת כל הדברים שאנחנו צורכים, אנחנו צריכים, ועל כן שווה להתעייף בשבילם. אבל זה בעצם הפוך. אם לא נהיה עייפים, לא נצטרך. על כן השאלה הנשאלת היא, האם באמת אני צריך להביא את עצמי לקצה, או האם אני יכול לוותר על הרבה דברים שהתרגלתי שאני חושב שאני צריך, כי אין לי סבלנות לפחות. זה קצת קשה לדמיין את זה בראש. מצב שבו אני לא אצטרך. אבל דמיינו לעצמכם שיש לכם משהו שאני חושבת שהוא המטבע האמיתי, שזה זמן. שבו אתה באמת יכול להיות עשיר. שיש לכם הרבה זמן. וואי, זה אנשים שהם הכי יש להם, הכי אין להם זמן. זאת אומרת... כן, נכון, כי אתה מוכר את הזמן שלך תמורת כסף. אבל כשאתה... לא הכי יש להם. אלה שהכי יש להם, יש להם את כל הזמן. יש להם את כל הזמן, אבל האמצע הם הכי נדפקים. אז כשאתה עשיר במטבע הזמן, מה עוד תצטרך? למעט הדברים הבסיסיים של מה שנחשב היום למינימום בחברה מערבית, שזה בית, בגדים, אוכל, תחבורה. אני חייב לקטוע לשנייה, כי גם מה זה זמן? כי... זמן שנייה, שהוא לא... יש לך... זה גם מה אתה עושה עם הזמן שלך, כי אם אתה... אם יש לך זמן, וכל מה שאתה עושה זה נכנס לפייסבוק, אוקיי? אז זה לא יכול להימשך הרבה, אין דבר כזה. אתה לא יכול שיהיה לך זמן ולהיות עם הזמן שלך כל הזמן להסתכל בפייסבוק, אתה צריך שיהיה לך זמן, ואתה צריך לעשות עם זה משהו. נכון. ופה זה כבר... נכון, אבל בוא נגיד, מה אם היה לך זמן, והיית בוחר לא לנצל אותו למטרות פייסבוק, אלא למטרות כל הדברים שאתה אוהב ולא מגיע לעשות. למשל, לצייר, לטייל, לפגוש את סבתא, לבשל משהו, לעשות הליכה בבוקר, כל הדברים הקטנים האלה שאתה אומר, בפנסיה אני אעשה, או משבוע הבא, או מתישהו. עכשיו, כמה מנטלית אתה צריך להיות חזק? כמה מנטלית אתה צריך להיות חזק כדי למלא את הזמן שלך בדברים האלה, בזמן שכל מי שאתה מכיר הוא במרוץ מטורף? שאלה מעולה, כי אתה תרגיש חסר ערך לחלוטין. בדיוק. זאת בעיה, כי אנשים יראו אותך, נגיד ובאמת עשית איזושהי החלטה, לצמצם צריכה, ואז יש לך פחות צורך במוצר הקרוי כסף, ואז אתה יכול לשמור על הזמן שלך, להתעשר בזמן, ואז יש לך זמן. אני מדברת כאן על מצב שנשמע לרוב האנשים כמו תרחיש בדיוני, עד לרמה שיש מצב שמי ששומע את זה עכשיו ממש מתעצבן. וזה בסדר, כן? אבל הרבה אנשים עושים את זה, הרבה אנשים שאני מכירה עושים את זה. מוותרים על משרה לצורך חצי משרה. מורידים בכמות הלקוחות בתור עצמאים. הרבה אנשים, גם אחרי הקורונה, עברו לעבודה מהבית, עשו כל מיני דברים של להוריד הילוך, נהנו מזה, ובסוף מצאו את עצמם בדיוק על אותו בלנס, הוצאות, הכנסות, אפילו יותר טוב. זאת אומרת, זה כן קיים, זה אפשרי, אנשים עשו את השינוי, זה שינוי קיים. עד היום זה מחזיק, וזה התחלה אמנם, אבל כן, זה קיים. כי גם, אגב, בתרבות הארגונית של העבודות, אוקיי, בקונספט הישן, שלא היה את הזום, זה לא היה היברידי, זה היית צריך להגיע לעבודה. נכון. רוב האנשים, כל מה שהם ניסו להיראות, זה תשושים מהעבודה. כדי שלא יחסו עליהם שהם לא עובדים. יפה, אבל עבודה לא הייתה שם כל כך. נכון. זה ממש נושא נפרד. למה הרבה שעות בעבודה זה לא באמת פרודקטיבי. כי תשישות זה לא פרודקטיבי, בדיוק. תשישות זה לא פרודקטיבי. זה ההפך הגמור מפרודקטיבי. כי כשאתה תשוש, הביצועים שלך הם הרבה פחות טובים. נכון. אבל לא משנה, זה כבר גלישה. זה נושא שלם, של איך יום עבודה בכלל צריך לראות. אז קורונה. לא, גם לא קורונה, פשוט העניין הזה של... זאת אומרת, אם תשאל את רוב האנשים, האם אתה היית יכול עכשיו להוריד את ההכנסות שלך בחצי, לא משנה אם עכשיו היו מאפשרים את זה בעבודה, תיאורטית, ולהסתדר מבחינה כלכלית, רוב האנשים יגידו לך, מה פתאום, אני היום במינוס, איך אני אסתדר? הם לא מצליחים לדמיין מצב שבו אם יהיה להם יותר זמן לנשום, להיות בחברת האהובים להם, סתם, לא יודע, סתם לעשות דברים, לראות סרט, לא משנה. הם לא יצטרכו את כל הדברים שהם היום לא מחשיבים כמותרות, אבל הם מותרות לגמרי, ולכן הם לא יצטרכו לעבוד כל כך קשה. התוצר הלוואי של העבודת יתר הוא הצרכנות, ונדמה שהם עובדים בשביל הצרכנות, אבל זה לא נכון. אז מה שבן אדם צריך לשאול בעצם, אם אנחנו ניתן לו איזושהי שאלה, שיצא ממנה כאן, שתצא ממנה מכאן.
זה לעשות טיונינג חדש. כמה אתה רוצה את הזמן הזה עם המשפחה, מה אתה מוכן להקריב, זאת אומרת, אתה צריך להתחיל לשחק קצת עם בדידים. בדיוק, לשחק עם הבדידים אחרת. זה נורא קשה, כי קשה לדמיין את זה שתרצה לקנות חולצה ולא תוכל לקנות חולצה. זה כל כך קשה לדמיין, שגם כשאנשים לא יכולים לקנות חולצה, הם קונים את החולצה. ובגלל זה הם במינוס. למה אני אומרת שכסף הוא מוצר? כי אנשים קונים כסף. מינוס זה לקנות כסף, בכסף, זה קצת מצחיק. כי מה, אני מסכן? מה, אני לא יכול לקנות חולצה? הכמויות מינוסים שיש היום, זה בכלל לא דומה למה שהיה בתקופה של ההורים שלנו וההורים שלהם לפני. לא היה דבר כזה, אין, אז אין. נגיד, חלק מההורים היו קצת במינוס, אבל בגדול, אין זה אין. בדור שלנו אין מילה כזאת. כן, גם היה את המקולקל, אז נתקן. היום כבר לא מתקנים שום דבר. גם אתה לא רוצה להרגיש מסכן. מה, אני מסכן? אני לא יכול להרשות לעצמי לקנות מגבונים? סתם. אני לא יכולה להרשות לעצמי לנסוע לחו"ל? לא. אז מה? מה קרה? מה יש? מעניין אמרת מגבונים. כי לפעמים יש דברים שנחשבים... לא, כי לפעמים יש דברים שנחשבים לוקסוס? לא, לבייסיק, שהם לוקסוס, כגון מגבונים. הבנתי אותך. כן? זה לא שמישהו יפשוט את הרגל בגלל מגבונים. אבל זה לא בייסיק. בייסיק זה ממש בייסיק. בייסיק זה אוכל, מים, חשמל. אבל אין את הפינוק. מה זה פינוק? פינוק זה לא מוצרים. מוצרים זה מעייף. פינוק זה הוויה. זה מצב. ראית פעם תינוק מתפנק? אבא לילד בן 3 חודשים? הם מתפנקים מלא, לא עם מוצרים. האמת שזה מצחיק. הם לא אוהבים בכלל מוצרים. זה קטע אדיר, זה כאילו, אתה נכנס לשילב, או שאתה נכנס לגליס, ואתה קונה את כל המוצרים, בסופו של דבר אתה מביא את הצעצועים, הוא לא רוצה. בסוף הוא לוקח את השקית, ומשחק עם השקית. כן, כאילו, הוא לא, הפינוק שלו זה האור של אמא. כן, אור, אפילו לא בגד. בגד זה מוצר, אור זה אור. כן. זה הפינוק, זה החיבוק. אז איך אנחנו מסכמים? איך אנחנו רוצים להוציא את האנשים? ואני חוזר, נגיד, דיברנו על המטריקס. נכון? צריך לדעת שאתה במטריקס, כשאתה חוזר, ככה תוכל לשחק בו בחוקים שלך. נכון. המטריקס זה באמת הלופ הצרכני מערבי. אני מדברת על המערב. שבו אנחנו עובדים, צורכים, חיים נורא נורא מהירים, צוברים המון רכוש, צוברים המון חובות, והרבה מחלות, ולא מאושרים ולא מרוצים. למרות שאנחנו מאוד מצליחים, מאוד משכילים, חיים בתנאים מדהימים. 100 שנה אחורה אף אחד לא חי בתנאים שאפילו קרובים לאיך שאנחנו חיים היום, ואנחנו פשוט לא טוב לנו כלום, שום דבר אף פעם. השאלה שאני הייתי שואלת, שאלה ראשונה, זה האם אולי הייתי מעדיף להיות עשיר בזמן? האם זמן הוא המטבע האמיתי? כי את הזמן אני מוכר תמורת כסף. והכסף אמור לשרת את הנפש שלי, מעבר רגע לבסיסיים, אוקיי? ואנחנו מבחינים, ואנחנו נבחין בזה בפודקאסט שוב ושוב, שמעבר לדברים הבסיסיים, זה לא קורה. אתה קונה בגד, אתה שמח ל5 דקות. כבר בקופה אתה מפסיק להיות שמח. כי זה עולה ויש לי כסף. יצאת עם איזה רש אולי, וזהו. זה לא עושה את זה, זה לא מצליח. גם אם זה מחזיק יותר, אגב. זה עדיין... גם אם זה מחזיק שעה. זה לא נותן את מה שאתה מחפש. מה שאתה מחפש אולי זה זמן. ואני לא מדברת על זמן בהכרח לעשות. סתם זמן. בדיוק, זה... זמן לבהות. אז אחת השאלות זה גם... עכשיו אני אחזור רגע למה שאני אמרתי על עצמי, שעשיתי בחירה לצאת מהמדיה, ממש לא לראות גם טלוויזיה, ולא להיות ברשתות. למעט, אם אני צריכה משהו, אני נכנסת במיוחד לאתר, אבל אין לי את האפליקציות. ויש לי שעות ביום שאני פשוט עם המחשבות שלי. היום זה נשמע הזוי בטירוף, מה שאמרתי. הזוי בטירוף ברמה של מי זאת הפסיכית הזאת.
לפני שנייה, מבחינת ההיסטוריה של האנושות, זה היה רגיל נורא. אני גם אומר, גם אם לא לוקחים את זה כדרך חיים for life, הייתי מציע לכם, אוקיי, שתיקחו את הטיפ הזה, יכול מאוד להיות שתכירו את עצמכם. כן. באופן אינטימי. אם בכלל אתם כי לא בטוח שאתם מכירים, כן, לא בטוח שפגשתם את עצמכם עדיין. יכול להיות שמסמסו לכם את עצמכם כל כך הרבה, שאתם בכלל אפילו לא יודעים מי זה. עכשיו, הרעיון למחוק את האפליקציה, אני יודעת שזה מצחיק שהיה צריך את הרעיון למחוק את האפליקציה של פייסבוק, אינסטגרם, אני כאן בפינטרסט. הגיע לי מהסרט הבעיה החברתית שראיתי בנטפליקס, שבה מנכ"לים של החברות האלה, מנכ"לים לשעבר, פינטרסט, אינסטגרם, פייסבוק, שזה חבר'ה בני דורנו, דור ה-Y, אומרים, תמחקו את האפליקציות האלה, תמחקו את הדבר הזה. אני זוכרת את הרגע שהם פשוט אמרו, פשוט תמחקו את זה. כן. זה מפלצת. אנחנו יצאנו משם כי אנחנו לא האמנו מה בראנו. ואנחנו נהיינו קורבנות של הדבר שאנחנו יצרנו. זאת אומרת, מישהו שעבד בכיר בפינטרסט אמר שהוא היה מתחבא בארון, מתחבא מהילדים שלו ונכנס לפינטרסט, והוא אומר, וואו, אני קורבן של המפלצת שאני יוצר. אז אם אנחנו רוצים רגע לסיים, אני קודם כל רוצה לסיים בככה. אני ממליץ לכולכם, תמחקו את האפליקציות, תעשו ניקוי רעלים טכנולוגי. ליום אפילו. הייתי אפילו נותן יותר מכמה ימים, ואולי, סוף סוף, תאמינו או לא, אתם תפגשו את עצמכם. ואני לא מדבר בקטע רוחני, יש בזה גם משהו מן הרוחנית, אבל אתם תכירו את עצמכם. אתם זוכרים שהייתם ילדים ושמעתם את הקול הזה בראש שלכם, שוחחתם עם עצמכם קצת וכאלה? זה יכול להיות מגניב. זה נכון, אבל זה לא הדבר שהייתי יוצאת איתו מהפודקאסט. יש לך על זה להרים עליי? הדבר שהייתי יוצאת, כן, כי זה אלמנט קטן בתוך הדבר. הדבר שהייתי יוצאת זה שיכול להיות שהדבר שאני צריך לצרוך, זה זמן. לא חשוב מה אני אעשה איתו. פשוט זמן שהוא שלי. יכול להיות שזה הדבר שאני מחפש בסיגריות, זה הדבר שאני מחפש בנטפליקס, זה הדבר שאני מחפש באלי אקספרס. ויכול להיות שיש אירוניה בלתת את הזמן שלי למקום עבודה, ולקבל דברים שהם לא הזמן הזה. אולי עדיף, אולי יש אפשרות, אולי יש איזושהי דרך. לעצור את הלופ הזה, לעבוד פחות, שיהיה יותר זמן, ואז לא יהיה צורך בכל המוצרים האלה שלא עושים את העבודה. הם פשוט לא עושים את העבודה, ואתם יודעים את זה. כל מי שמקשיב לפודקאסט הזה יודע את זה. אולי הוא לא יודע בזה, אולי הוא כבר הבין את זה, אולי הוא מרגיש את זה בבטן, אבל חושב שזה רק אצלו. אתם יודעים את זה, שזה פשוט לא עובד. זה לא אתם לא אשמים, אתם לא יודעים איך לצרוך נכון כדי שיהיה לכם כיף. מוצר לא יכול לתת לכם את הדבר שאתם באמת צריכים, שזה זמן. וזמן ירחיק את התשישות. כן. נשמע טוב. אז אנחנו ניפגש בפרק הבא. כן. בעוד כמה זמן. בעוד כמה זמן. כן. נשתמע. נשתמע. ביי בינתיים. ביי.